תארו לעצמכם את הסטארט-אפ הכי שאפתני שקם אי פעם בהיסטוריה. אוקיי, אני מנסה לדמיין. אין עדיין משרדים, כאילו אין שרתים, אין אפילו חיבור לחשמל. רק כאוס. בדיוק, יש רק כאוס מוחלט ובלתי מרוסן, והמנכ"ל של המיזם הזה, הוא כבר יודע מה יהיה שווי החברה באקזיט, עוד לפני שהוא בכלל התיישב לכתוב את שורת הקוד הראשונה. וואו. אז ברוכים הבאים לפרק א' בספר בראשית. תשמעי, זו ללא ספק זווית הסתכלות שפשוט שוברת את כל המוסכמות, נכון? לגמרי. כי בדרך כלל הנטייה הטבעית שלנו היא לקחת את סיפור הבריאה ולנעול אותו בתוך איזה קופסה של מיתולוגיה עתיקה או איזה דיון תיאולוגי מופשט כזה שקשה להתחבר אליו. ממש ככה. קל לנו מאוד להפריד בין טקסטים דתיים לבין עולם המעשי של יזמות, ניהול סיכונים ויצירה אקטיבית. אבל הגישה שאנחנו לומדים לבחון היום פשוט מפרקת את ההפרדה הזו לגורמים. אז אוקיי, בוא נפרק את זה. בצלילה לעומק שלנו היום, יש לנו משימה די מרתקת. אנחנו הולכים להישען על טקסט קצר וקולע של ליאור בן יוסף, שמוכר גם תחת ראשי התיבות לאה ביבי. המאמר שלו נקרא פרויקט באשית, החידוש שבתוך הידיעה האלוהית. נכון. ומה שאנחנו הולכים לעשות בדיון הזה, זה בעצם לקרוא את הטקסט העתיק והמוכר ביותר בעולם, דרך משקפיים בלתי צפויים לחלוטין. משקפיים של ניהול פרויקטים ועולם ההייטק. אנחנו בוחנים את בריאת העולם, ממש כאילו זה איזה סטארט-אפ, ואת אלוהים כמעין קיזם ומנכ"ל טכנולוגי. ותראי, המסגרת הזאת עושה הרבה יותר מסתם להשתמש בז'רגון מודרני מגניב כדי למשוך תשומת לב. ברור, יש פה עומק. בדיוק. הטקסט של בן יוסף לוקח את השפה העסקית-טכנולוגית הזו, ומשתמש בה כדי לפתור בפועל את אחת החידות הפילוסופיות הכי עתיקות שיש לנו על מהות הבריאה. אוקיי. במקום להשאיר את הרעיונות האלה אי שם באוויר, ההגבלה לעולם הפרויקטים בעצם מסבירה את המכניקה, את איך יצירה אלוהית יכולה בכלל לעבוד. אבל כאן, תראה, בדיוק כאן אנחנו נתקלים בחומה הראשונה. למה? כי ברגע שמנסים להלביש את הכובע של מנכ"ל סטארט-אפ על אלוהים, משהו בסיסי מאוד חורק לי. אוקיי, תסבירי. הרי כל המהות של יזמות, כל הדופק הזה של עולם ההייטק, מבוסס על חוסר ודאות. לוקחים סיכון אדיר, שופכים המון משאבים, ובכלל לא יודעים אם המוצר יעבוד בסוף. נכון, הסטטיסטיקה לרעתם בדרך כלל. חד משמעית, לא יודעים אם המשתמשים יאהבו את זה, או אם החברה תתרסק תוך חצי שנה. אבל מצד שני, הנחת היסוד לגבי אלוהים היא שהוא אל יודע הכל. אז איך אפשר בכלל להקים פרויקט? זאת שאלה מעולה. כאילו, איך אפשר להרגיש את חדוות היצירה, את הריגוש הזה של החדשנות, כשמראש עוד לפני תחילת העבודה כבר יודעים בדיוק מוחלט איך כל פרט יסתיים? והשאלה הזאת היא בדיוק נקודת הפתיחה של המאמר. בן יוסף לא מתחמק מההתנגשות הזו, הוא מעלה אותה חזיתית. לפי הטקסט נהוג לחשוב שאלוהים באמת יודע הכל מראש, וזו קביעה נכונה. כן. עם זאת, במקביל לידיעה המוחלטת הזו, קיימת אצלו היכולת המלאה ליצור דברים שהם בגדר במרכאות חדשים לגמרי. חידוש הוא אמיתי אפילו עבורו. רגע, אבל זה פרדוקס. בדיוק. המחבר תורי שהפרדוקס הזה, ההתנגשות הזו, כביכול בין ידיעה מוחלטת לבין יצירת משהו חדש, זה בעצם מגבלה אנושית. זו בעיה שקיימת רק בהבנה המוגבלת שלנו כבני אדם. תשמע, אני חייבת לאתגר את זה, כי זה נשמע קצת כמו דרך קלה מדי לפתור את הבעיה. בוא ננסה להוריד את זה לקרקע דרך עולם התכנות, אוקיי? יאללה, בוא נראה. אני חושבת על מתכנת שמפתח מודל של בינה מלאכותית. נניח איזה רשת נוירונים מורכבת. המתכנת הזה יושב וכותב את הקוד מההתחלה ועד הסוף. הוא יודע בדיוק אלו משתנה הוא הגדיר. נכון, הוא מכיר את פונקציית המטרה, הוא בנה את הפרמטרים, במובן מסוים, לגבי סביבת התוכנה הזו, הוא יודע הכל. אבל כשהוא מריץ את התוכנה, והיא מתחילה לאמן את עצמה על נתונים, אז פתאום היא מייצרת מהלכים שהוא לא צפה מראש. בדיוק, היא יכולה לנצח אלוף עולם בשחמט בדרכים שהמתכנת בעצמו לא מבין. אז באנלוגיה הזו, התוצר מפתיע את היוצר. אוקיי, אבל... אבל רגע, מתכנת של בינה מלאכותית הוא עדיין אנושי. הוא מופתע כי המוח שלו לא יכול לחשב מיליארד חישובים בשנייה.
אם אלוהים כן מסוגל לחשב הכל, את כל התוצאות האפשריות מראש, אז איך הוא באמת יכול לחוות את החידוש? ההבחנה הזו שלך היא קריטית, ובן יוסף טוען שאצל הבורא, שני המצבים האלה לא מבטלים אחד את השני. הם פשוט דרים בחפיפה אחת. איך? כדי להבין איך זה אפשרי, אנחנו חייבים לשנות את ההגדרה שלנו. למה זה בכלל חידוש? תראי, עבור מוח אנושי, חידוש זה לגלות מידע שלא ידענו קודם. נכון, להיות מופתע אינטלקטואלית. בדיוק. אבל בהקשר של פרויקט בראשית, החידוש הוא לא הפתעה אינטלקטואלית. החידוש הוא בעצם המעבר מפוטנציאל תיאורטי למציאות קיימת. הטקסט מדגיש שהעולם הוא לא רק איזה ביצוע טכני של תוכנית שהוגדרה מראש. זה לא פלטת של מדפסת. ממש לא. העוצמה של הבריאה היא היכולת של היודע כל להעניק ממשות לדברים. ומרגע שהם קיימים במציאות, יש להם איכות חדשה שדורשת התייחסות. אוקיי, אני מבינה. כלומר, לדעת שמשהו הולך לקרות זה לא כמו לחוות אותו כשהוא קורה. בדיוק. זה קצת כמו אדריכל ששורטט כל מילימטר בבניין, נכון? הוא יודע בדיוק איך הוא יראה את כל הזוויות. הוא יודע הכל ברמת הסרטוט. כן, אבל כשהוא נכנס לתוך הבניין הגמור בפעם הראשונה, ומריח את הצבע, ורואה את האור נופל על הקירות, זאת חוויה חדשה לגמרי, למרות שהוא ידע את כל הנתונים מראש. זו המחשבה היפהפייה. ועבור מי שמאזין לנו עכשיו, ההבנה הזו היא משנה לחלוטין את התמונה. לגמרי. זה הופך את תפיסת היקום שלנו ממנגנון רובוטי שרק קבוע מראש ומריץ פקודות בסרט נע, לתהליך של יצירה חיה, אורגנית, יצירה שיש בה מקום להתרחשות אמיתית. אבל כאן, תראה, כאן אנחנו מגיעים לעוד נקודת תורפה בסיפור, כי אם אנחנו אומרים שהפרויקט הזה הוא יצירה חיה, שיש בה תהליך, הרי שאי אפשר פשוט להריץ את התוכנה הזו ככה באוויר הפתוח. נכון, צריך סביבה. ברור. תהליך יצירה, בטח של סטארט-אפ בסדר גודל כזה, דורש קודם כל סביבת עבודה. צריך שרת שיערך את הנתונים, צריך סביבת פיתוח, והשאלה שמתבקשת היא, איך נראית סביבת העבודה של פרויקט בסדר גודל אלוהי? שאלת השאלות. הוא וחושך על פני תהום. המילים האלו בדיוק, המילים המדויקות האלו, הן הליבה של השלב הבא במאמר. באופן היסטורי התרגלנו תמיד לראות את התוהו ובוהו כאיזשהו מצב שלילי. כמו איזה באג. כן, כמשהו פגום, אולי שריד של יקום קודם שנהרס, או סוג של תקלה קוסמית שהבורא היה צריך פשוט להיאבק בה כדי לייצר סדר. כן. אבל בן יוסף קובע נחרצות שהתוהו ובוהו הוא ממש לא יד המקרה. זו איננה תקלה מערכתית. פה זה נהיה ממש מעניין. תשמעי למה. לפי המאמר, אלוהים יצר את התוהו ובוהו באופן מכוון לגמרי כחלק מתוכנן מהפרויקט. זה מוגדר בטקסט כשלב הראשון. יצירת תשתית גולמית ומוכרת. אוקיי. במונחים של היום אפשר לחשוב על זה כעל גרסת בטא או סביבת פיתוח ראשונית, שכל הייעוד שלה הוא לשמש בסיס יציב, שעליו ייבנה ההמשך של הפרויקט. אבל הרעיון הזה הוא הולך לחלוטין נגד האינסטינקטים שלנו. למה את אומרת את זה? כי הרי כשאנחנו מדמיינים תוהו ובוהו בסביבת העבודה שלנו, אנחנו חושבים על שולחן שמלא בניירות, כוסות קפה הפוכות, קבצים שמפוזרים על שולחן העבודה במחשב. בלגן נוראי. כן. זה בלגן שחייבים לפנות לפני שבכלל אפשר להתחיל לעבוד. אבל הטקסט פה אומר לנו משהו הפוך. הבלגן הזה הוא לא מה שמפריע לעבודה. הוא התשתית של העבודה עצמה. בדיוק. אני רוצה לקחת את זה לעולם ההנדסה כדי להבין איך זה עובד. אם נסתכל על השלבים הראשונים של בניית מגדל מגורים יוקרתי, איזה גורד שחקים. כשאנחנו עוברים ליד אתר הבנייה בחודשים הראשונים, מה אנחנו רואים שם? בוץ, המון בוץ. בוץ, בורות ענקיים באדמה, יציקות בטון גולמיות ומכוערות, רשתות של ברזל חלוד שבולטות לכל עבר. נכון. אז עבור אדם שעובר ברחוב זה נראה כמו כאוס מוחלט, טוב ובוהו ממתי. אבל עבור מהנדס הבניין... אין שם שום כאוס. בכלל לא. כל מוט ברזל מונח בזווית מתמטית מדויקת כדי לשאת עומסים. היסודות המכוערים האלה הם הדרך היחידה שבה יהיה אפשר בעתיד לבנות למעלה את הפנטהאוז הזה שעשוי כולו מזכוכית. אנלוגיה מצוינת, וזה באמת חושף את המכניקה שמאחורי הפסוק הזה. הטקסט של בן יוסף משתמש בצמד מילים מאוד מעניין לתיאור התוהו ובוהו, תשתית גולמית ומוכרת. אוקיי. והמילה מוכרת היא המפתח כאן. למה זה חשוב? משום שחדשנות אמיתית אינה יכולה להתרחש בתוך ריק מוחלט. וקום לא מייצר חדשנות.
נכון. אם את רוצה להכניס אלמנט חדש למערכת, חייבת להיות מערכת קיימת שתקלוט אותו. הכאוס הראשוני הזה, אותו בטון גולמי שתיארת, הוא הסביבה המבוקרת שעליה נבנה הסדר אחר כך. אז זה מכוון? לגמרי. אלוהים כמנכ"ל הפרויקט לא נלחם בתוהו ובוהו, אלא מייצר אותו במכוון כפלטפורמה. אבל תראה, אם נחזור לרגע לשאלה הקודמת שלנו על אל כל יכול, אם מדובר ביוצר בעל יכולות אינסופיות, למה הוא פשוט לא בורא את הפנטהאוס הזכוכית מיד? למה לעבור בבוץ? כן. למה לא לדלג על אתר הבנייה, על הבוץ והברזל החלוד, ולהביא את המוצר המוגמר כבר בשנייה הראשונה? למה צריך לעבור דרך כל התשתית הגולמית הזאת? כי אז, תראי, זה כבר לא פרויקט יצירה, אלא חוקוס פוקוס. הטקסט רומז לנו שהבחירה בפרויקט היא למעשה בחירה בתהליך. הבנתי. ברגע שאת בונה על גבי תשתית, את מעניקה ליצירה חוקיות פנימית והיגיון עמוק. כשהסדר נבנה על גבי הכאוס, יש לו משמעות. התוהו ובוהו הוא מספק את החומר שממנו היצירה תתפתח בהמשך. אז אנחנו מבינים שהכאוס הוא בעצם תשתית מחושבת. יש לנו את אתר הבנייה, או במונחים של הסטארט-אפ שלנו, העמדנו את השרת המרכזי. בדיוק. יצרנו את סביבת הפיתוח. אבל פה עולה הבעיה הבאה של השרת שעובד בצורה מושלמת, אבל אין עליו אף אפליקציה, זה שרת חסר תכלית. נכון. בשלב מסוים צריך להריץ את הפקודה הראשונה. צריך להעלות מוצר לאוויר. אז מהו בעצם הפיצ'ר הראשון שמפותח בפרויקט בראשית? השלב הבא, לפחות לפי הניתוח של בן יוסף, מתרחש בדיוק בפסוק העוקב. אחרי שהתשתית של התוהו ובוהו מוכנה, מגיעה הפקודה הראשונה, שורת הקוד שמניעה את כל המערכת. ויאמר אלוהים, אהי אור. ויהי אור. אוקיי. והמחבר מתעכב כאן על נקודה שמאוד קל לפספס אותה. האור שמוזכר בפסוק הזה הוא בשום פנים ואופן לא האור הפיזיקלי שאנחנו מכירים מהשמש או ממנורות, שהרי גורמי השמיים נבראו בכלל רק בהמשך התהליך, נכון? נכון, השמש הגיע מאוחר יותר בטקסט, אז אם זה לא אור של שמש, למה בדיוק הכוונה פה? בן יוסף מסביר שמדובר פה באנרגיה היסודית ביותר של היקום. הוא ממש מקביל את הרגע הזה למה שהפיזיקה המודרנית מכנה המפץ הגדול. וואו, אוקיי. הרגע הזה שבו יהי אור הוא למעשה השקת הסטארט-אפ הראשון, סטארט-אפ של אנרגיה טהורה. אלוהים יוצר כאן מציאות אנרגטית שלא הייתה קיימת קודם לכן בשום צורה. מדהים. ואז מיד לאחר מכן מגיעה הפעולה הכי חשובה להבנת הפילוסופיה של הפרויקט כולו, ובירא אלוהים את האור כי טוב. לפי הטקסט זה הרגע שבו אלוהים בוחן את התוצר החדש והפלאי הזה, ומעניק לו אישור שמדובר בחידוש אנרגטי שהוא אכן טוב. ההקבלה הזו לפיזיקה של המבץ הגדול היא באמת מעוררת מחשבה, אבל אני רוצה שנעצור רגע על המילים וירא אלוהים את האור כי טוב, כי הן מובילות אותנו עמוק לתוך עולם המושגים של ניהול פרויקטים. לאן זה לוקח אותך? תראה, בעולם הטכנולוגיה קוראים לזה MVP, שזה Minimum Viable Product, המוצר המינימלי האפשרי. מנכ"ל של סטארט-אפ אף פעם לא בונה את האפליקציה המלאה עם כל הפיצ'רים מראש. ברור שלא, זה בזבוז זמן וכסף. בדיוק, הוא מבקש מצוות הפיתוח גרסה ראשונית, רק כדי לראות אם מנוע הליבה עובד. הצוות מביא לו את המוצר, הוא מסתכל עליו בפעולה, רואה שהנתונים זורמים נכון, ואז הוא נותן את אישור ה-QA, בדיקת איכות. חותם את הגומי. כן, הוא אומר כן, זה עובד, אפשר להמשיך הלאה. אבל שוב, יש לנו כאן איזו מלכודת תיאולוגית, שאנחנו חייבים להתמודד איתה. אוקיי. כי בעולם האמיתי שלנו, מנכ"ל עושה MVP ו-QA, כי הוא מפחד להיכשל. הוא צריך לבדוק את השוק, לוודא שאין באגים בקוד. אבל אלוהים, הוא הרי לא מפחד מכישלון, והוא יודע מראש שהקוד שלו נטול באגים. נכון. אז למה הוא צריך לעשות לעצמו QA? למה בכלל לעצור, להתבונן על האור הזה ולהכריז שהוא טוב? הרי הוא ידע שזה יהיה טוב עוד לפני שהוא אמר יהי אור. השאלה הזו שלך פוגעת בלב ליבו של המאמר, והיא בעצם מחזירה אותנו בדיוק לתחילת הדיון שלנו על הפרדוקס של הידיעה מול החדשנות. איך זה מתחבר? פעולת ה-QA האלוהית הזו היא בכלל לא נועדה למנוע כישלון או לאתר באגים. המבט הזה, אותו והראה כי טוב, הוא ההוכחה המעשית לכך שהיצירה אכן הביאה משהו חדש לעולם, משהו שראוי להתבוננות. כלומר שהאישור הוא לא על התקינות של המוצר, אלא בעצם על הנוכחות שלו. זה ניסוח פשוט מצוין. תחשבי על זה, אם כל הבריאה הייתה רק פלט מחשב קר ועיוור שמודפס מראש,
אז לא היה שום צורך לעצור ולתת אישור. מכונה לא עוצרת להתפעל ממה שהיא מייצרת. נכון, היא פשוט מדפיסה וממשיכה הלאה. בדיוק. אבל הפעולה הזו של מתן האישור מעידה על כך שיש כאן דיאלוג מתמשך. הבורא מנהל דיאלוג עם היצירה שלו, הוא מעניק לגיטימציה לאותו חידוש אנרגטי. מעניין מאוד. הוא בעצם מכיר בעובדה שהאנרגיה הזו, שעכשיו מתקיימת בפועל על גבי התשתית של התוהו ובוהו, היא שלב מהותי וחיובי בפרויקט. ה-MVP האלוהי הוא לא כלי לניהול סיכונים, אלא ביטוי של כבוד לתהליך ההתהוות של העולם. תשמע, זה מדהים כמה שזה משנה לחלוטין את הקריאה של הטקסט המוכר הזה. לגמרי. אז אם אנחנו מנסים רגע לאסוף את כל החוטים של הדיון שניהלנו עד עכשיו, ולזקק את התובנות המרכזיות שעולות מהמאמר של בן יוסף, אנחנו רואים שפרויקט הבריאה הוא רחוק מלהיות איזה אירוע קסם סטטי, או ביצוע של רשימת מקולת. ממש לא רשימת מקולת. זהו, זה ממש תהליך עבודה דינמי וחי. גילינו שההתנגשות בין ידיעה מראש לבין יצירה, היא בעצם אשליה של המוח האנושי, ושאפשר לדעת הכל, ועדיין להעניק ממשות וריגוש לדברים חדשים. נכון מאוד. ולמדנו גם שהתוהו ובוהו הוא ממש לא איזו תקלה קוסמית או בלגן שצריך לטאטא מתחת לשטיח, אלא הוא תשתית הכרחית. זו סביבת הבטא או יסודות הבטון שעליהם אפשר לבנות הכל. וראינו שהאור הוא לא איזה מנורה בשמיים, אלא באמת פריצת הדרך הראשונה, הסטארט-אפ האנרגטי הזה שמקבל את חותמת ה-QA האלוהית שמכירה בו כטוב. בדיוק. ואם אנחנו מבקשים לקחת את הרעיונות הפילוסופיים והטקסטואליים האלה, ולשאול מה הרלוונטיות שלהם למי שמאזין לנו כרגע ביום-יום, כן, איך זה פוגש אותנו? יש פה שיעור עמוק מאוד על אופן הניהול של הפרויקטים שלנו עצמנו. כשאנחנו ניגשים למשימה חדשה, וזה לא משנה אם מדובר בהקמת עסק, פיתוח מערכת מורכבת בעבודה, או אפילו איזה שינוי משמעותי בחיים האישיים, השלב הראשון כמעט תמיד מלווה בכאוס. כן, מרגישים שהכל מתפרק. נכון, אנחנו מרגישים שאנחנו בתוך תוהו ובוהו, שדברים לא מסתדרים, שהכל גולמי ומבולגן לגמרי. אז הגישה של המאמר מלמדת אותנו לא להיבהל מהשלב הזה. לא לראות בו מיד כישלון. כי זה אתר הבנייה בעצם. חד משמעית. התוהו ובוהו הוא התשתית. בלעדיו, פשוט אין איפה להניח את החדשות. וואו. או בנוסף, הגישה הזו מזכירה לנו שגם אם תכננו את הפרויקט לפריטי פרטים, גם אם אנחנו בטוחים שאנחנו כבר יודעים מה תהיה התוצאה הסופית, עדיין שמורה לנו הזכות לעצור. פשוט לעצור ולהתבונן. כן, לעצור, להתבונן בתוצרים שכבר בנינו ולהיות מסוגלים להתרגש מהם. לתת לעצמנו את החותמת שזה טוב. זו זווית ראייה שמרגיעה מאוד את החרדה הזו שמלווה תהליכי יצירה בדרך כלל. וזה לוקח אותי למחשבה האחרונה, משהו שבא לי לקחת איתנו הלאה, אפילו מעבר למה שכתוב במפורש בטקסט עצמו. אוקיי, אני מקשיב. הרי התחלנו את הדיון בהבדל שבין בני אדם, שמפחדים מחוסר ודאות, לבין הבורא, שיודע הכל. אבל עכשיו, כשאנחנו מבינים שאפילו הבורא הכל יכול, זה שהכל גלוי וידוע לפניו, בחר במכוון לייצר את התשתית של תוהו ובוהו, רק כדי שיוכל לנהל תהליך הדרגתי לעצור, להיות מופתע לטובה מהתוצר החדש שלו, כן. זה מעלה שאלה גדולה לגבינו. כי כבני אדם מודרניים אנחנו אובססיביים לתכנון, נכון? לחלוטין, חולה שליטה. אנחנו מנסים לשלוט בכל משתנה קטן, לנהל כל סיכון, ולנקות כל טיפת כאוס עוד לפני שהתחלנו בכלל לפעול. אז אולי הפחד המשתק שלנו מהתוהו ובוהו, הניסיון שלנו להגיע ישר לפנטהאוז ההוגמר, בלי לעבור דרך יסודות הבטון המלוכלכים, זה בעצם הדבר שעוצר אותנו. זה מחסום אדיר. אז אם אלוהים היה צריך לתת מקום לכאוס כדי לברוא עולם, אולי השליטה המוגזמת שלנו היא בדיוק מה שמונע מאיתנו לייצר את המפץ הגדול האישי שלנו. זו בהחלט מחשבה שכדאי שמי שמאזין לנו ייקח איתו להמשך היום.